רק אמרת איזה ורגס מיד ייכנס. הוא ראשון לציון, עכשיו זהו ארצי. בוגר. גדל פה על הטבעות. כל חיפה מצליחה לשמור עליי. תראה, תיגור איזה בחור נחמד, לא מזכיר לך. מקסים. ארצי. עוד אחת של נתנאל ארצי. נכנס טוב מאוד למשחק הזה. אולוי שם עושה את התנועה, ורגס נצמד אליו. הולך לפלט. הולך כל הדרך, מוציא את זה לארצי, ארצי לוקח את זה לשלוש, נתנאל ארצי עם שלשה שלישית היום. טו הולווי, ראש בקיר. ומזל זה חוזר לארצי לשלוש, זה נכנס. נתנאל ארצי חד היום מחוץ לקשת, ארבע משש. סקוטי ג'יימס נחסם שם על ידי קאם. ראשון לציון יכולה להוריד להפרש חד ספרתי עכשיו עם היורוסטפ הזה של ארצי, זה רק שמונה. אבל קבוצה שמקבלת 80 פלוס ו-90 פלוס. כמעט בכל משחק, ארצי עם מנקודות האור בראשון לציון היום. מועד שם, עדיין איך שהוא מצליח לשמור על הכדור ולשחרר אותו לקאם. הנה ארצי לעוד שלשה, נתנאל ארצי ביום נפלא. האם סאליה, הולווי, לכל שוב. עכשיו זה הולך לקאם, קאם מוציא את זה לארצי לשלוש, כולל גם את זה נתנאל ארצי.